שלום. אני האדם, ואני שונא סרטי חתונה. אנחנו אוהבים אתכם טל ואלק, חכו לאקשן. למה? למה אני שונא סרטי חתונה? הם זולים, הם מביכים, חצי מהקהל בכלל לא מקשיב לנו, והחצי השני לא מבין את הבדיחות. בקיצור, מעפן. סיפור אמיתי. בינואר האחרון עזרתי לטל לארגן הצעת נישואים מטורפת לאהובת ליבו אלכס. בגלל שאני במה היחיד בחבורה ובשאר סתם, הכל נפל עליי. עכשיו, היו לנו מאז 4 חודשים להכין את סרט החתונה הזה, והם עדיין לא עזרו לי. יבל זונה! בייסיקלי, מה שאני מנסה להגיד פה זה שכולנו אכפת מהחתונה הזאת, כי כולנו תמכנו ותרמנו ודיממנו בשביל הסרטון הזה. וכי אנחנו מסוג החברים שמוכנים לסבול גיהנום תרבותי במשך 8 שעות בפקקים על כביש החוף רק כדי להגיע לכאן. וכי חברה שלי מצלמת אותנו, וכי ניר מובטל, וכי דינו חבר ממש טוב שיחסר לכולנו, נכון חבר'ה? ואם כל זה באמת לא מספיק כדי להראות כמה אכפת לנו, אז אולי זה כן. היי דינו, אתה עושה טעות. זו בכלל לא אישה לעזוב את האישה, המונית מחכה לך בחוץ. אתה די צעיר ובערך חתיך, אז למה עכשיו חתונה? היי דינו, אל תעזוב את המדינה. היי דינו, אתה לא מתבייש? אחווה של דברים, חברות של שנים, ובסוף אתה ככה נוטש. עכשיו ויצרוב סידי של פיפוש וימכור לילדים בגבעה. דינוביץ', תחדש על הקלה יחלאה. אנחנו יודעים שבטוח תהיה מאושר, והגיע הזמן שמישהו יקום ויאמר, אתה בעצם אדם נוראי והיום טייקון הייטקיסט מטונף. ביי דינו, סוף כל סוף אתה רוגע, שלווה, שפיות, שמחה, המון ילדים, הרמוניה, אושר, אושר, סבלנות, סבלנות, סקס, פוריות, אהבה, חוכמה, הצלחה, כסף, מיסים, טיולים, חופש, חברות, צחוק, 30 חתולים, זכויות. היי אלכס, בואי תקשיבי טוב כי את בבעיה. אמרת לו כן אבל בתכלס אתה לא מציע. הוא פולני ומתלונן והייטקיסט שמנגן, וכשהצ'ק לא בא עובד חוזר הוא שוב פעם מתבכיין. בקנדה יהיה לו קר, בסן פרנסיסקו די מוזר, אולי באור עקיבא שם הוא לא מרגיש כבר זר. ברמת גן עוד יש ברון ודינו טיפה בארון, ובשביל גולדסטאר בקטנה פה לא עולים על אווירון. אוי איזה בטן, כי קרוספיט זה חובה. היו הייתה לה קרס ועכשיו יש רק תקווה. אתם עוברים לקנדה ואין בה שום דבר יעיל. אם לערב היו ביצים היו מוחקים אותה עם טיל. דינו יא ממזר, אנחנו אוהבים אותך. הורדנו מהצ'ק שלך כיסוי ושכר טרחה, אבל עזוב אותך שטויות, אל תיכנס לבלגן. אם תיפרד מאלכס יש פה פוני קטן, פוני קטן, פוני קטן, פוני קטן, אז תלך, כן מעכשיו זה השם. היה לנו כיף וכבוד להגיע לחתונה שלכם. רקדנו מלא ושתינו המון, ואני לא הוזמנתי לכאן. היי סשה, מה עם דינו קטן?